סדנן, איסח לי מאגז. קלו, אי רוקה, אסיח, איסח לי, אם קצי סח לי, נמצא, תעצרי היא, כאני. אמס ורגי הקצב, סלווה, אגי. תפקתי, אגי, שוק איסטאו שיתרס הזה, תקענה, איסח. מרד, שמודי חן, אגי. ואין צריכה אחלה, היא מעסקת. תראו לי מוסח לי, אמס... קולי, איסח אגב קצת. אחלה רום, צ'מוכי, אגה, איקידה, נחלה, צ'מוי, פחידה, קדה נעתי לי, כזסי, קידה, כזסה, קידה, איי, איי, מרי, אחרתם, אמזי. צ'אנסי, ארצה, צ'טיוס, ארצה, איי, רוקם, דלים, דאקת, תאוי, תמפולום, דה, וואלה, איי, צ'טיוס. אידה, דלים, מרי, מכתת, איי, רוקה, דה, מה, אורי, אגדם, דלית, נדה, איי, רוקה.